יש לי FPS של 1 ליאם. לא יותר ממלוגלג, אני לא סתם מלוגלג. לא יודע. FPS אני מרביץ משהו. שיט, אני נופל. לא, זה איך מהר. איבדתי חצי מכל החיים שלי באשמת ליאם. אני יודע שליאם הוא מעצבן. אם כבר יש לי פה עוד 8. איזה לאגים ליאם, נו זה לא מעלים, זה מגביר את ה-FPS. זה מוריד את ה-FPS. זה... דוק. מישהו התקשר אליי. ליאם, תנתק שנייה את השיחה, סתם אל תנתק, אני רוצה לדעת כמה זמן. בוא נגיע ל-20 בערך, ואז נפסיק את השיחה. לא. אתה יודע מה זה עשה לי ליאם? ליאם, אתה יודע מה F11 זה עושה? אני אקפוץ ואז אני אגיד לך. מי מתקשר אליי? שנייה. כן, אורי. לא, אנחנו בסקייפ. שלום, פריבויית בבלו של... אורי, ליאם, תגיד לה ששומעים אותו. שנייה. שומעים אותך אדון. איזה לא איכותי זה? אני בעד. לא, אבל היום אני לא יכול להיפגש, זה ערב ראש השנה. בום! מה רצית? וואו! כן, אורי, מה רצית? איזה מקפצה מטורפת! שנייה. שנייה, אדם עכשיו ידבר איתך. הלו? שנייה. הלו? אדם, אורי שומע